אנחנו לא בבעיה של איזה מבנה טכני מקבלים או לא מקבלים. הבעיה שלא מדברים, שדוארים קדימה בלי לעצור את החקיקה, ובצד השני, כמו שאמרתי, לא רוצים להזזל ומה להתארו במחאה, אבל חוששים מן המחאה. חוששים שמי שהראשון יבוא לחדר לדבר, המחאה כאילו תמחק אותו ומחאה לחדר. אז לכן אני חושב, ואני ארסן את הכוח של הממשלה, אני חושב שבסופו של דבר צריכה לצאת רפורמה, כמו שאמרתי, לא נותן לי קואליציה רוב אוטומטי בבחירת שופטים ודברים כאלה. צריכה לבוא רפורמה שהיא יותר מאוזנת בכל מיני תחומים. זאת דעתי. אתה צריך לבוא קדימה. אבל זה אבא שלי. אני אבא, זה נתן שוב שוב. אני גם אבא וגם המערך. רציתי לשאול, האם לדעתך הרפורמה המשפטית זה הדבר הראשון במעלה, הדבר הכי חשוב שצריך לעשות עכשיו ומיד, אם לא, אי אפשר להתקדם. אתה איחרת? כן. רפואיים לשם עושה. כן. נשאר לתרנס את החרדים. בזה פתחתי, אמרתי שזה מדהים אותי, שאני כאן מיד מתחיל לדבר על הרפורמה המשפטית, ואני מדבר על אלף דברים אחרים, שגם אותי, ואני בטוח גם חלק מהנוכחים, הרבה יותר מתעניינים בהם מאשר הסיטואציה שאנחנו. אגב, בתור אדם שגדל בברית המועצות, וגם נאסרת שם, והבנת מה זה חופש, מה המשמעות של המילה חופש, והבנת גם מה זה משמעות של הטריקים שיודעים לעשות, מניפולציות שיודעים לעשות מנהיגים. האם אתה לא חש שהמנהיג שלנו היום, ראש הממשלה הנערץ, הוא בכל זאת, זה סוג של מניפולציה דומה מאוד למה שקורה במשטר הקומוניסטי? תסלח לי, אתה מהלך, אתה יכול לזרוק אותי מן הבית, אבל אני לא יכול לזרוק אותי עקבי. מן היום הראשון שאני עליתי לארץ, בכל מיני מצבים, גם דרך אגב מן הצד שלי, דיברו פה על ימין מלא, אני רואה את עצמי ימין מלא. אבל גם מן הצד שלי, כשהם נסו לה, אתה רואה, הם מתנהגים כמו קומוניסטים, וזה, מה הם עושים לנו, זה קומוניסטים. תמיד אמרתי, חבר'ה, אתם לא יודעים מה זה קומוניסטים, ותפסיקו להשוות. אז אני אומר גם לך, בנימוס, תפסיק להשוות. אין שום דבר משותף,